אנחנו הולכים להסביר מה פירוש מגילס טיימס. לא מסכת הטיימס. בגמור יש מסכת טיימס. יש גם כמגילס טיימס. מה זה מגילס טיימס? כמו שיש מגילס אסתר. כן, מה זה? כן, כן, עוד מעט רגע תראה. עוד רגע תראה. תונו רבונו, יש גמורה בשבת, דף י"ג עמוד ב', כן? אומרת הגמורה, תונו רבונו, מי כוזב מגילס טיימס? ואז יש לי מגילס טיימס, מי כתב? אומרו, חנניה בחזקיה וסייתוי, שאויו מחבבין את הצורס. מה הפירוש? מחבבין את הצורס, מה הכוונה? כן, אומר, נגיד רעש. מעניין. רעש אומר, מגילס טיימס, למה קוראים לזה מגילה? למה? למה קוראים לזה מגילה? לפי ששאר כל מישנו וברייסה לא היו כתובים. תעשו לקוספם, אסור לכתוב תירו שבעל פה, אסור לכתוב. למה אנחנו לומדים בגמור, אומרת הגמור, זה רק איס לצס להשם מפירו תירו זכו. לא נדע שום דבר ללמוד, אבל על פי הלוך אסור לכתוב גמור. אז לא היו כתובים, תעשו לקוספם. וזו נכתבה לזיכורון, לדעס היומים או אסורים בטיימס. כתבו את זה לדעת מתי אסור לצום. את מגילס טיימס. כן, כן, כן. מגילס טיימס הוא שם, אתה אסור לעצום. מי כתב את זה? חנניה בן... חנניה בן חזקיה וסייעתוי. מי זה? מי זה? תנה, חנניה בן חזקיה. הוא עשה את כל היותחס גזירס. זה המשנה. ואילו מנהלוכה שאומו בליאס חנניה בן חזקיה, שהוא עשה את היותחס גזירס, אז הוא, התנה הזה, הוא עשה מגילס טיימס. מה זה מגילס טיימס? אומר היה שככה. מחבי בן עשה צורס שניגולים מהם, כל צורס שהיה להם, הם ניגלו מזה, והנס חביב עליהם להזכירו לשבוכו של הקודש ברוך הוא, וקויס בין ימי הנס לעשו יסום יונטר, כגוין אילן יומיה דלוי ליסנוי בו. הם כתבו ימים, כזה יום גדול אצלנו. זה לא שהם סמכו מהצרות. לא. הם לקחו את הצרות, ושיצאו מהצרות, שניגלו מהצרות, הם ידעו לחבב את היום הזה, להעריך את זה, את הנס שהקדוש ברוך הוא עשה איתם. הם עשו כזה תקונה שאסור לצום בזה, ובאחרים הם עשו שאסור להספיד בזה. אם זה היה שמחה כזו גדולה... ועד היום מגילס טיימס קיימת? לא, עוד מעט זה אומרת, עוד מעט. הכל בוטל, רק שתי דברים נשאר קיים. מה? חנוכה ופורים. זה ממגילס טיימס שאסור לעצום. היה מגילה הרבה יותר גדולה. בטח, היה 20 דברים. או יותר. מי ביטל את זה? עוד מעט בגימור, יהיה לך את זה בגימור אצלנו. כן, בטח, ביטלו מגילס טיימס. אחד מה שכן ביטל, אחד מה שלא ביטל. זאת אומרת, גם זה מגילה ידועה? רק אם אין בייסך נשאו סידו, אפשר בייסך מדיטק כמו סיגמנט, מה אתה עושה? אני לא אומרים טוב. רק יש שאלה בגמור אם זה אם כן ביטלו, אבל הכפול אם זה בטח נשאר. חניקה ופורים בטח נשאר. אמרתם חנניה או בן חזקיה? כן, חנניה בן חזקיה, כן. בן חזקיה? בן חזקיה. כן, כן, חזקיה. כן. עומר הפשימה מגמליאל, אפונו מחבא בנס הצורס, אל תשור, גם אנחנו. אז למה אתם לא עושים? אבל מה נעשה שאם בונו לכתוב, איננו מספיקים. אנחנו כל יום צריכים לעשות. מה, יש כל כוח הבצרות? לפי שאין תדירות, אומר רשי. לשנחין אין המספיק אם לעשות יום דם בכל יום. אנחנו צריכים לעשות כל יום יום דם. 365 יום. כי היו כל כך הבצרות למשך כל השנה. זה מה שהוא אומר. אבל לא אפשר לעשות הספד בכלל כל השנה. אף עונה, אבל מה נעשה? דובר אחר, אין שויטה נפגע. אנחנו עובדים טוב, אין פגע בולב, כלומר, אין המקר בפגור. כך כמו ניסים בואים לנו ואינו נמכירים בואים. אין שויטה, שויטה מרגיש, שויטה אינו מרגיש. דובר אחר, אין בוס רמס, מרגיש בי זמר. טוב, לא משם. העיקר, זה הדברים שהוא עשה. וזה בוטל המגילס טיימס. בוטל, אבל רק... יש רק חנוכה ופורים, וזה המקור. מקור. אבל לא, מה זה המקור? יש את מגילס טיימס. כן, אבל האם למה אסור לצום? אה, לצום. לצום, לצום. מה שצום לעשות...